בסדר, השם ממך לך. סגור לי. סגור לך. רגע. מחזיק את הטלפון עם הפה. וואי. האמת שקצת קשה כאן. נראה לי אתה צריך להתפשט. אין בזה כיסים גם. יאללה, בוא החוצה. זה כאילו וייב כזה של קדאפי שיוצא לאנשים. כן, אוקיי. בוא, אנחנו עושים סיבוב ברחוב. לא. כן, אחי. אחי. רגע. אתה יודע שאתה צריך להיות עם זה שעה, כאילו. I got it. באתי לומר בבוקר טוב. מבקר את רני בחדר שלו גם. יואו אחי, רציתי שתחכה שאני אגיד לה בוקר טוב, אתה מבין? רני הצדיק עושה מוזיקה. סוואט. אתה הבנת מה קרה פה, רני? תמיד הבנתי את זה מההתחלה, רק לא רציתי להגיד את זה, כי חשבתי שהוא... אבל עכשיו שזה בחוץ, אז... לא, הוא לא זוכר, הוא לא זוכר. הוא לא היה בהתערבות? זאת הייתה התערבות? כן, מי שמפסיד פה בבית בשש בשמארס טורקי צריך ללבוש שמלת פלמנקו לשעה.